אז ברוכים הבאים לעוד סרטון שלי שלי בואי לדק. אוקיי, אז היום אנחנו הולכות לשחק קוקונה, שזה משחקי הדיינות ספיד גיים, יש לזה מלא קיצורים. אוקיי, אז בואו נתחיל. נכנסנו למשחק You ready to fall? איזה מספר אני? 187. למה זה עשה אותי שם? אוקיי, יאללה. יאללה שלי, תקרא דקה. למה הוא דומה לשור? אני מדי דומה לשור. בוא נתן נגיד. כי דומה לך. יש לי דאומי וואן פיס, איפה הוא? שופי איך הוא? איפה הוא? אומייגאד, אני מספר 44. בא לי שיקן את 456. אני 408. אני 187. המספר שגבוה שראיתי זה 400. מהמם, הוא הכין את עצמו לכיף. זה מתחיל! אבל הם לא עושים את זה לפי הסדר. אוקיי, יופי, עבדו שם, חזר להיות נורמלי. אומייגאד, לא חזר. אבל לפי שאומרים... אני עכשיו 94. מה אני? אני 114. נו, יאללה, זה מתחיל. אבל הם לא עושים את זה לפי הסדר, נגיד. שיילי, אני יכולה לדבר? אוקיי, אז הם לא עושים את זה לפי הסדר, כי נגיד, פעם קודמת שיחקתי בזה, והיה את הקוקונה, ואז את הקרוסלה, וזה לא... אמרו להיות קודם את ה... טוב, אני אסביר לכם אחר כך. בואו נשחק. רק למה בזמן שהיא אומרת את הקוקונה הזאת? אני 2 מטרים משם. רגע, בסוף! אוקיי, בוא נעלה על העץ, כי אני הכי הרבה אוהבת לעשות את זה. אוקיי, תראו, יש לי שיטה להגיע. וואי, סמי! צריכה שיהיה לה בניקור בלחוב, בגלל שהאצבעות שלה נראות כמו זבל. אוקיי, הנה הערבים, אחמד. Betty posted me. Espas when I killed them some more. זה עיגול. אומייגאד, יש את זה. כי שזה טועה. לא, אבל אני רוצה בואי, צריך מישהו אחד כל פעם. שלי נכנס? כן. כל פעם זה מישהו אחד. אז לא צריך לשמוע. אני אדום. שלי כל פעם צריך שמישהו אחד ייכנס לקור. מה? אבל זה כמעט לא שרו. איזה צבע דלת האבסטון? אני סגול. מישהו עושה לי את הקטע הזה. עשה לי בנוי. לא, שזאת היא מתה. היא הייתה בדלת. אבל היא הלכה כבר. אבל זה עצוב. הנה 2 בשבילנו. מה זה יוצא שם? אני בסגול, את בכחול. ראיתי גופה של מישהו. ראיתי כבר 4 גופות. למה זה מלחיץ אבל זה חם? אתה מבין? מה? יש עוד פעם. לא. אפילו, לא,
לשנינו באתי שיש עוד פעם, ואז הייתי כזה מצטטת. ביי, עשו את הזה של הוואן טיים, שהם עשו של ה... זה העיגול. כן, העיגול הצבעוני. אבל השאלה היחידה איך נעשה את זה, בגלל שבמשחק צריך את הידיים שלך בוא נגיד שהידיים שלך... צריך את הרגליים, לא ידיים. כן. אוי, נו, עכשיו עושים לנו מסדרון על זמן. זה לא חלק מהמשחק. אני לא צריך ללכת. שלי, אבל איפה אתה לא רואה אותה? אני חושבת אומייגוד, בינתיים... די! בקוטי! יש! לא שם. טוב, אז זה כדי במשחק, כל שהורגים יותר, זה המטרה. זה שמרביצים לכל. אין משהו די! לא לי להרוג אתכם! חוצפן. שאחד מהם זה אני! אני יצאת ונכנסת עלייך כמו... אני מספר 42. אני יודעת, כי הם רואים את המסך שלי, לא שלך. יש כאן מישהו... אוי, לא... מי שאמרה פלסטיין פרי? היי, יו, גרל! מה, היא מוכרת את פלסטיין? בחינם כולם, פלסטין בחינם, אני אקח. אני רוצה את השטח שלהם. שיקראו לו משהו. די, נו, נתקע לי המסך, שיילי! באמת המסך. לא! אוי, הקוקומה. שיילי, איך אני עושה קוקונה? אני לא יכולה ללכת. הנה. מה? שיילי! נשארתי מאחור! טוב, כדאי לסיים את הוולוג. אם אתם רוצים נעשה חלק 2. אני 1, 2, 3! בום. שיילי, לא הבנת! קפצתי את לא מקשיבה מה אני אומרת? אני מקשיבה. טוב, אז נצטרך לעצור את זה כאן. תגיבו אם אתם רוצים שנעשה חלק 2, נאמבר 2, וביי. ביי.